אנחנו בעניין שונה עכשיו קצת מבדרך כלל, איתנו הבוקר עורכת הדין מאי מרקוביץ', שעוסקת ברשלנות רפואית של הריון, לידה וילדים. תודה רבה שהגעת אלינו. הפעם אנחנו רוצים לדבר איתך על הפרקטיקה, על המטריה קצת שמאחורי הדברים, איך מתנהלים ומנהלים תיק בנושא רשלנות של הריון, לידה וילדים. זה כמה שלבים, כי זה יכול להופיע בכל שלב, וננסה ככה לעזור לצופים וצופות שלנו, לא עלינו, שאם הם נדרשים לסוגיה הזאת, יבינו מה לעשות. נכון, אז באמת דיברנו פה על המון דברים, ובאנו היום לדבר על איך מנהלים בפרקטיקה תיק רשלנות רפואית. זה לא מה עושים, מה בודקים, אלא ממש מה קורה עם מישהו שיושב עכשיו בבית, יש לו ילד עם צרכים מיוחדים, הוא שואל את עצמו, אוקיי, מה זה אומר? אז בעצם הדבר הראשון זה באמת להגיד, אוקיי, יש לי ילד עם צרכים מיוחדים, אולי זה רשלנות רפואית, אולי לא, אני לא יודע, לרוב לא יודעים. יש לו תסמונת גנטית, הוא נולד עם איזשהו מום מאוד משמעותי בלב, במוח. ושאלה גדולה שמרחפת על הכל, אולי היה ניתן למנוע את זה. אולי היה. יכול לפחות לצפות את זה. נכון, אולי היה ניתן למנוע את המצב הזה, או לצפות את זה, או לעשות משהו אחר שזה לא היה קורה. ואז הם בעצם מגיעים אליי. הפגישה הראשונה, אני אגיד, תמיד לא פשוטה. כי בעצם אני אומרת להם, בואו תפתחו את הפצע שלכם ותספרו לי מה היה שם, מה היה בחדר לידה, מה היה בבדיקות. אנחנו מדברים על הילד, על הקושי, זה תמיד מלווה בהמון קושי, זה הורים ששורדים את היום-יום. אחרי שיש לי את הסיפור, אני לרוב יודעת איזה כיוון, כלומר, יש איזשהו כיוון, איפה זה יכול היה להיות, איפה זה יכול היה ליפול, מה עשו, מה לא עשו, כן עשו, אבל עם הסיפור הזה אני לא יכולה לעשות שום דבר בלי שאין לי את החומר הרפואי. בעצם השלב הבא יהיה לאסוף את החומר הרפואי. יש הורים שבאמת הולכים ואוספים את החומר, או ששומרים את החומר במעקב ההיריון, זה מאוד חשוב, אני תמיד אומרת את זה פה, וכאלה שלא, לא בעיה. חותמים על טופס ויתור סודיות רפואית עבור הילד, עבור האמא בדרך כלל, כי היא זו שמנהלת את מעקב ההיריון, או זו שמעקב ההיריון נעשה באמצעותה. אם היה מעקב. אם היה מעקב ההיריון, בדרך כלל יש מעקב ההיריון, אם זה במקרה הזה, ואם זה... יוצרים במצג שכאילו יש לכל אחד את ה-CD מכל סקירה, ודברים וזה, אבל לא תמיד כולם עושים הכל. נכון. אבל במדינת ישראל, אני אגיד שבמדינת ישראל רוב אנשים יעשו מעקב הריון מאוד מכובד, נדיר שאני רואה כאלה שלא עושים. יותר פחות, אבל בדרך כלל מעקב הריון במדינת ישראל נעשה כמו שצריך, או לפחות עושים את כל הבדיקות. חשוב מאוד, אם דיברנו, הזכרת סקירות מערכות, לשמור את הדיסקים של הסקירות מערכות. אני אומרת את זה פה לכאלה שעכשיו בהיריון, יהיו בהיריון. תשמרו את הדיסקים. אני מקווה שלעולם לא ניפגש, שלעולם לא תשתמשו בזה מעבר ללשים את זה באיזושהי קופסה. חשוב מאוד, לא תמיד אחרי זה מוצאים את הדיסקים, לא, יש עניין עם החומר רפואי. הגיע חומר רפואי. אני מאמינה בסדר, בדרך כלל מסודר מאוד יפה, כל החומר רפואי מסודר, אני עוברת עליו. אני בודקת מול הסיפור של המשפחה. יש מקרים שבאמת, מה שהמשפחה אמרו לי, אני אראה את זה במסמכים הרפואיים, כן אמרו להם, לא אמרו להם שהכל בסדר ומסתבר בדיסק של הסקירה שמשהו לא היה בסדר, יכולים להיות המון דברים. זה יכולה להיות אפשרות אחת, יכול להיות אפשרות שאני פתאום אמצא משהו שלא חשבנו על זה. היה לי יום מקרה ממש לפני שבוע-שבועיים, עברתי לתיק הרפואי, היה איזשהו כיוון שישבתי במשפחה, ופתאום עלה כיוון אחר, שבכלל המשפחה לא יכלה לדעת, מוקדים אקוגנים בלב, לא ידע בכלל שהיה דבר כזה, ושהיו צריכים להביא את זה שבעצם אחרי שבדקתם מחדש את החומרים, ראיתם. כשהגיע חומר רפואי ועברתי עליו, ראיתי שהיו מוקדים אקוגנים בלב העובר, בסקירת המערכות, הסוקר כתב את זה, והרופא המטפל לא עשה עם זה שום דבר, הוא היה צריך להפנות לייעוץ גנטי, ואני בכוונה לא נכנסת לעניין הרפואי, כיוון שאנחנו באמת ניסינו היום לדייק את זה לפרקטיקה. אני רוצה להספיק שתי שאלות קצרות. חוות דעת. כן. יש את החומר רפואי, מעבירה את זה למומחה. אני, בשביל להגיש תביעה ברשלנות רפואית, חובה שיהיו חוות דעת. מומחה אחד בדרך כלל כותב לעניין של הרשלנות, לפעמים גם לנזק, לפעמים אני זקוקה למספר רופאים, אחד שיכתוב רשלנות, אחד נזק, אם זה נזק נוירולוגי, אורתופדי, מה הצרכים של הילד, כי בסוף התביעות האלה הם בשביל לדאוג לצרכים של הילד. וברגע שיש לי את זה, אני יכולה להגיש תביעה לבית המשפט. עכשיו, לסיום רק נאמר, בדרך כלל אנשים שהגיע לעולם ילד עם צרכים מיוחדים, או איזה מום, זה חורב עליהם עולמם, מתחילים להתחבט בשאלות הוצאות כספיות, ושאלה אם זה בור ללא תחתית, כל העיסוק והייצוג המשפטי. אז אני אגיד, אנחנו דיברנו על זה לפני, האייטם האחרון, שנייה אחרי האייטם, וזה היה באמת חשוב לדבר על זה. החוות דעת עולות כסף, גם איסוף חומר עולה פחות, אבל גם עולה כסף. היום יש לא מעט חברות מימון שעוזרות למשפחות שלא יכולות. יש משפחות שבאות אליי, אני עושה להם איזושהי הערכה כמה יעלה
החוות דעת, אני מדברת שוב רק על החוות דעת ועל האיסוף על החומר רפואי, והולכות, לוקחות הלוואה או מביאות כסף מהבית, מה שצריך, מממנות את זה. חשוב לומר שהשכר הטרחה של עורך הדין נגזר מההצלחה שלו. כלומר, ברגע שהוא מנהל את כל התיק, אם הוא מצליח, הוא מקבל אחוזים, מה שנסגר בינו לבין המשפחה, יש מה שמקובל. אבל זה חשוב לומר, זה לא שמשלמים לעורך דין כסף, זה מאוד חשוב שהורים יפנו. השלב הראשוני הוא שלב שבאמת העלות שלו היא לא גדולה, ואני חושבת שזה מאוד חשוב שהורים יפנו ויבדקו. כסף זה גם לא רק פיצוי, הוא באמת השיקום וסיכויי השתלבות של הילד. עורכת הדין מאי מרקוביץ'. תודה רבה לך. לגמרי, תודה רבה. 13